אני מחזיק עכשיו את התפילין האלו ביד שלי, והלב כואב מאוד. התפילין האלו זה התפילין של נהוראי, הלוחם הקדוש, השם ינקום דמו, שנפל בלבנון. חברים של המשפחה הביאו לי את התפילין האלה לבדוק אותם, כי אח שלו רוצה מחר בבוקר להניח בתפילין האלה, להניח אותם. תפילין קשרות, מהודרות, שמורות היטב, הן היו שמורות בצורה מצוינת ממש. שאני יודע איך תפילין מגיעות מלבנון, וברוך השם רואים שהתפילין האלו שבר עליהם כמו שצריך, היו לו חשובות, רואים את זה. ושאני בודק ושאני מכניס אותם ושאני מטפל בהם, אני מאחל ואני אומר לעצמי שבקרוב מאוד, בעזרת השם, נהוראי בעצמו יניח את התפילין האלו, כי התפילין האלו שלו. תכף תחיית המתים, ממש בקרוב בעזרת השם. כל הלוחמים, כל מי שנפל, כולם יקומו בתחיית המתים. נהוראי יחזור לתפילין שלו, לתפילין שלו יניח בהם, יהי רצון, בקרוב מאוד. זה הזמן להתחזק קצת, להתחזק בתפילין, להתחזק כל יהודי, שיקבל על עצמו להניח תפילין. לעילוי נשמת הגיבורים האלה, ולהצלחת עם ישראל. ולבקש את המשיח, לבקש את הגאולה, לבקש תחיית המתים, כי כולם יקומו, כל האהובים שלנו, כולם יקומו בתחיית המתים. עכשיו שעה מאוחרת, אני לא מתעסק בשעה הזאת, אני לא עובד בשעה הזאת, אבל אי אפשר לסרב. אם האח שלו רוצה מחר להניח את התפילין האלה, אז ודאי נעבוד עד מתי שצריך וכמה שצריך. אבל אם אפשר להעביר מפה מסר לאילת, ובפרט לאילת ולכל היהודים, כל יהודי ששומע את זה. תניחו תפילין, תניח תפילין. יהודי, תקבל על עצמך להניח תפילין בשביל הלוחמים האלה. בשביל עם ישראל, להצלחת עם ישראל, זה שמירה וההגנה שלנו. זה יהיה רצון של כל הדברים, כל העשייה תהיה לעילוי נשמתו של הקדוש, שנתבשר רק בשורות טובות, וגאולה במהרה בימינו אמן.